שבוע, פרשת תזריעה מצורע. אחר בבוקר נתנו לנו חכמים, נתנו לנו ככה שעון קיץ, שעון ארוך, שבן אדם הספיק לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום, בלחץ, בצער, ברווח ולא בצמצום. יש מדרש פליאה, מדרש מעניין. על כל קורבן אחד תקריב מלח. הדאו דכתיב, זה מה שכתוב. וביום השמיני, ימול בשר עורלתו. כשהמדרש מביא פסוק, זאת אומרת שהיה קשה לו איזו קושייה. ומתרץ את הקושייה על ידי הפסוק הזה. זאת אומרת, על הפסוק הזה, על כל קורבנך, וכל קורבן מנחתך במלח תמלח, והפסוק מסיים, על כל קורבנך תקריב מלח. זה בפרשת ויקרא. היה קשה למדרש איזה פסוק, איזו קושייה פה, ואז המדרש מתרץ את הקושייה הזאת. ביום השמיני ימול בשר עורלתו. חזק וברוך. מה הקושייה ומה התירוץ? פלא ופלא, תשמעו. אמר את זה הבן של החתם סופר. כתוב שעל כל קורבן אחד תקריב מלח. קרישת דם זה ביום השמיני. על כל קורבן אחד תקריב מלח. אומרת הגמרא במסכת מנחות, מה זה על כל קורבן אחד? מה בא לרבות כל קורבן אחד? אפילו בשבת. אפילו בשבת צריך למלוח. את הקורבן. יש קורבן התמיד, קורבן המוספים שהיו מקריבים בשבתות, תקריב את הקורבן ותמלח. אפילו שבמליחה, שאני מולח, יש לזה מישהו מעבד, אתה מעבד פה את העור, ומעבד אסור בשבת, אף על פי כן. על כל קורבן לך, אפילו בשבת, תמלח. לכאורה, כאן קושייה גדולה. הרי אנחנו יודעים, כמה השיעור של מעבד, סתם, אני אשים גרגיר מלח אחד כבר זהו, אני מעבד, אז עברתי על מה שהתורה אמרה, עיבוד בשבת? לא. צריך לעבד כדי שיש שיעור של קלף, שאני יכול לכתוב על הקלף הזה פרשה של שמע ישראל. ככה ההלכה. וכמה השיעור של מליחה? אפילו גרגיר מלח אחד. אז כן, יש כאן קושייה גדולה. בשביל מה צריך פסוק בכלל להגיד שמותר למלוח את הקורבן אפילו בשבת. שים גרגיר אחד מלח, שני גרגירים מלח, זה פחות מהשיעור של כדי חיוב, של כדי פרש, כקלף של חתיכת קלף כזאת שאני יכול לכתוב עליה פרשת שמע ישראל. וממילא אין כאן בכלל איסור מהתורה. למה צריך פסוק להגיד לי שעל כל קורבן, על כל קורבן אחד תקריב מלח, להגיד שמותר למלוח אפילו בשבת? אלא, התירוץ לזה פשוט. נכון, שהקורבן הזה, נכון שהמליחה הזאת היא, זה לא גודל של קלף, אבל כיוון שבמליחה הזאת אתה עושה מצווה, מצווה זה נחשב? כיוון שזה נחשב מצווה, אז זה נחשב גם כן, אם לא היה מצווה שמותר לך למלוח, היה אסור לך למלוח את זה. כיוון, נכון, שמצד הדין, אם תעשה משהו מחוץ לבית המקדש, תמלח כזה קלף כזה, זה לא עובר איסור מהתורה, אבל כשאתה עושה מצווה, המצווה מחשיבה את זה למעשה גדול, ואז אני צריך פסוק. איפה רואים כזה דבר? בברית מילה, יש לנו פסוק. פרשת השבוע, ביום השמיני ימול בשר עורלתו. דורשת הגמרא במסכת שבת, ביום השמיני אפילו בשבת ימול בשר עורלתו. כאן, גם כן תשאל שאלה גדולה. למה צריך פסוק? כי אני מוציא פה דם. נו, אז מה? הרי לדעת הרמב״ם, ככה הביאור הלכה מביא בסימן שימתת זי, שלדעת הרמב״ם, אדם שמוציא דם מבעל חי או מבן אדם, כמה השיעור שמהתורה חיה היא גרוגרת. צריך שיצא פה איזה 40 סמק של דם. נאמר, בברית יוצא כמות כזאת של דם? לא יוצא. אז בשביל מה צריך פסוק? הרי הוא בכלל לא עושה איסור מהתורה, אני צריך פסוק עכשיו פה מהתורה. אלא מה? מוכרחים לומר שכיוון שאתה עושה פה מצווה במילה הזאת, אז אפילו טיפה דם אחת היא חשובה כמו גרוגרת. אפילו טיפה אחת. אז זה מה שהפסוק אומר, על כל קורבן אחד תקריב מלח, בשביל מה צריך פסוק? הרי אני עושים גרגיר אחד. לא, גם גרגיר אחד נקרא כמו פרשה גדולה. ואיפה רואים כזה דבר? בברית מילה, ביום השמיני, מול בשר עורלתו, שהטיפה דם אחת שבן אדם מוציא, זה חשוב כמו גרוגרת. היא אומרת, האדמו"ר מגור, אתה רואה מה טיפה דם של יהודי אחת שווה?
שבן אדם מתאמץ ועושה מאמץ אחד, אתה רואה כמה זה שווה? אצלנו זה נראה טיפה דם אחר, אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה שווה הרבה. יש לנו מיד אחרי זה פרשה של נגעים. אדם כי יהיה בעור בשרו שאת או ספחת או בהרת, והיה בעור בשרו לנגע הצרעת והובא אל הכהן. כתוב שהכהן רואה, וראה הכהן את הנגע בעור הבשר, והנה מראה הנגע עמוק בעור בשרו. וראה הוא הכהן וטימא אותו. אבל אם אין מראה עמוק מן העור, אז הכהן מסגיר אותו 7 ימים. היה אומר, בעל השואל ומשיב, היה גאון גדול בלבוב, רבי יוסף שאול נתנזון, הוא היה מתכתב עם רבי נשחל, יש להם התכתבויות. אז הוא מפרש ככה בדרך מליצה. הוא אומר, הנגעים זה חולי, זה סוג של מחלה שבאה על הבן אדם. אבל יש בני אדם יש בן אדם חולים ויש חולים. יש אדם שהחולי שלו חולי עמוק. החולי הזה זה חולי בשכל. כמו שהגמרא אומרת במסכת כתובות, עוד מעט תלמדו את זה בדף היומי, בדף עין זי, היזהרו בבעלי רעתן. אומר רש"י, מה זה בעלי רעתן? מי שיש לו שרץ במוח. יש כאלה שיש להם שרץ במוח. הדעות שלהם הן לא טובות. זה, אין רפואה למכתו. אין רפואה למכתו. איך היה אומר? רבי שמלקי מניק של בורג. רבי שמלקי מניק של בורג היה אומר, הוא היה תלמיד של המגיד ממזריץ'. הוא היה אומר ככה, כל האיסורים שבתורה, בטלים ב-60. אבל מין במינו, אפילו ב-1,000 לא בטל. הוא אומר, כל האיסורים שבתורה, בן אדם שעושה איסורים, אומר עבירות, טוב, אין מה לעשות. התאוות שלו, היצר עכשיו המשתולל, הוא יגיע ככה לגיל מבוגר, אז כבר יבואו ימי הרעה, התאוות שלו כבר יורדות, כל האיסורים בטלים ב-60. כשיגיע לגיל 60, זהו, כבר ירד. אומר, אבל מין זה אפיקורוס. מין במינו, אחד שהוא כופר, באפיקורסות שלו, אפילו ב-1,000 לא בטל, אפילו יחיה 1,000 שנה, כמו מתושלח, הוא לא יתבטל, הוא לעולם חושב שהוא צודק. כולם טועים ורק הוא צודק. הוא אומר, זה מה שהתורה אמרה. אם הכהן רואה את הנגע הצרעת, והנה מראה עמוק בעור בשרו, זה עמוק שם, בשכל שלו, הוא עמוק בדעות שלו, זה יראה הכהן וטימא אותו. הוא אומר, אבל אם אין מראה עמוק מן העור, הוא לא אומר, אז הוא יסגיר אותו 7 ימים, זה כנגד 70 שנה. אחרי, יגיע קצת לגיל מבוגר, אז הוא יחזור, יבין הכל שטויות, יאללה בוא, תפוס את מה שנשאר, תתחזק. מכאן הוא היה לך משבר הטבה. זה מה שאומר על הפסוק הזה. נגיד, על המשנה, פרקי אבות, אנחנו אומרים, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. ומתחילים את המשניות, פרקי אבות. המשנה הראשונה אומרת, אנשי כנסת הגדולה, הם אמרו 3 דברים. הביאו מתונים בדין, והעמידו תלמידים הרבה, ועשו סייג לתורה. אמר לי אחי, בירושלים, שמע, ככה הוא חדש לו איזה משהו יפה. הגמרא אומרת, במסכת ברכות, אם רואה אדם שאיסורים באים עליו, פשפש במעשיו. פשפש ולא בצע, יתלה בביטול תורה. פשפש ולא מצא, בידוע שאיסורים של אהבה הם. אחרי הכל ראה שאין לו ביטול תורה, זה איסורים של אהבה. אז הוא אומר, הביאו מתונים בדין. כשמגיע ככה איזה זמן של דין של בן אדם, רואה איסורים חיים עליו, הביאו מתונים בדין, והעמידו תלמידים הרבה. תעשה תלמידים, תעשה לימודים, תלמד. תלמד את עצמך. מה, איך אתה, איפה אתה, מה עשית, מה קרה? אבל, אם עם הלימודים האלה הוא לא מצא כלום, ועשו סייג לתורה, יתלה בביטול תורה, זה הביאו מתונים בדין. שמעון הצדיק היה מי שירא כנסת הגדולה. הוא היה אומר על 3 דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. על התורה, הגמרא אומרת במסכת נדרים בדף ל"ב, אלמלא התורה לא נתקיימו שמיים וארץ, שנאמר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. עבודה זה עבודת הקורבנות. הגמרא אומרת במסכת הענית בדף כ"ז, שאברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אמר, אלמלא מעמדות, זה המעמדות של הקורבנות, לא נתקיימו שמיים וארץ. הקורבנות מעמידים את העולם. ועל גמילות חסדים. מה זה גמילות חסדים? הגמרא אומרת, למדנו את זה בפסחים, בדף קי"ז. מה זה
26 פעם שכתוב, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו. מה זה כי לעולם חסדו? כי לעולם חסדו, כי לעולם חסדו. 26 פעם. מה זה כי לעולם חסדו 26 פעם? אומרת הגמרא, אלו 26 דורות שהיו, עד שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה. כי כל הזמנים האלה, כל הדורות האלה, לא היה להם לא תורה ולא קורבנות. אז הקדוש ברוך הוא זן את העולם בחסדו, הכל בחסד. אז תראו איזה פלא, איך זה נכנס יפה. על שלושה דברים העולם עומד. יש תורה, התורה מעמידה את העולם, ויש עבודה, ואם אין בעולם לא תורה ולא עבודה, אז זה גמילות חסדים. זה חסד של הקדוש ברוך הוא, שהוא זן אותם בחסדו. זה פירוש אחד. פירוש שני... אבל אם התורה ואם הכל זה הכל חסד עושה. בדיוק. אבל יש זכויות, יש משהו, יש הצטה. פירוש שני, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, העולם זה האדם. האדם הוא נקרא עולם קטן. על שלושה דברים העולם עומד. העולם, האדם עצמו, עומד על שלושה דברים. שלושת הדברים האלה מעמידים אותו. על התורה, הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה בדף י"ט. דבר זה כתוב בתורה, שנוי בנביאים, משולש בכתובים. כל העוסק בתורה נכסיו מצליחים. גמרא מפורשת. אנשים מחפשים סגולות. איך להצליח בעסק? ברכת העסק, ברכת זה, יש לך עצה. כל העוסק בתורה נכסיו מצליחים. לא על כל דבר, הגמרא אומרת, דבר הזה כתוב בתורה, שנוי בנביאים, משולש בכתובים. לא, הגמרא לא מחפשת על כל זה. יש פעמים, מהשם אישה לאיש, או בדרך שאדם רוצה ללכת, הגמרא במסכת מכות אומרת, כתוב בתורה, שנוי בנביאים, משולש בכתובים. אבל הרבה דברים, אנחנו יודעים, לומדים את זה באיזה איתור של ו' ו... או את. כאן הגמרא אומרת, כתוב בתורה, שנוי בנביאים, משולש בכתובים. שב תלמד, תצליח. העולם עומד, עץ חיים מן המחזיקים בה ותומכי המאושר. לפני 17 שנה בערך, 18 שנה, המטבח בבית של ההורים שלי קרס. כבר היה, עשה את שלו, תיכו. בא לשם איזה יהודי, אני מכיר את היהודי הזה. הוא היה יד ימינו של הרב משה לוי, עליו השלום. כשהרב משה לוי פתח את בית הכנסת, אז הוא ממש עמד לימינו מהמסד ועד התפחות, כי הקים את בית הכנסת, דאג לשטח, היה גבאי שם. אני מכיר את היהודי הזה שנים. היהודי הזה גם היה עובד באינסטילציה, בקבלנות, ואבא שלי הכיר אותו, בבית הכנסת, קרא לו שיבוא לסדר את המטבח. באחד הפעמים, זה שהוא היה אצל אבא שלי, אז הוא מספר לאבא שלי שיש לו גיס, גר באיזה קיבוץ בצפון, עשיר כקורח. יש להם בן אחד, צעיר, השם ישמור, גילו לו גידול ממאיר בראש. הרופאים נותנים לו כמה שבועות לחיות. וזהו, חלס, תגידו עליו קדיש. מה עושים? אבא שלי אמר לו, נו, נכנסת לרב חיים קניבסקי? כנס, רב חיים קניבסקי. קרא מיד לגיסו, הוא רחוק מתורה ומצוות. נכנס לרב חיים קניבסקי. רחוק מתורה ומצוות. חיים קניבסקי אומר לו, לאבא, אתה מוכן ללכת לשיעור תורה כל יום? אמר לו, אני מוכן, מה שהרב יגיד, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אמר לו, אז לך הבית, הכל בסדר, אל תדאג. הוא היה הולך כל יום, נוסע חצי שעה לכרמיאל, בשביל שיעור, אין לו שיעור בקיבוץ, נהי, כולם חילונים שם, מניין אין להם, אתה רוצה עוד שיעור תורה? נוסע כל יום חצי שעה עד כרמיאל בשביל שיעור תורה. אחרי שבוע מצלצלים אליו מהבית חולים, בוא קח את הילד שלך, אני לא יודע מה אתה רוצה. הכל פה התבלבל, הכל בסדר, תבוא עוד כמה חודשים לבדיקות חוזרות. אחרי תקופה, אז הוא פגש את אבא שלי. האם הילד? אומר לו, אתה רואה? זה הילד שסיפרתי לך עליו? הנה, זה הילד, תראה. הנס אחר, הנס הזה, הנס הרפואי הזה, זה נס רפואי. נס אלוקי, לא רפואי. אתה רואה מה זה? זה לסוד אבא שלך. עץ חיים היא למחזיקים בה, זה שיעור של תורה. העולם עומד על התורה. לא כל העולם, גם האדם עצמו עומד על התורה. האדם, גם בבריאות שלו וגם בנכסים שלו, שב ותלמד, מקבל על עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. החזון איש, פעם מישהו בא אליו, אמר לו, כבוד הרב, אני לא יכול ללמוד, אשתי לא יכולה, לא מסתדר לה. אמר לו החזון איש,
שב ותלמד במסירות נפש ואל תדאג, הכל יהיה בסדר. אז הוא אמר לו, טוב הרב, ממחר אני מתחיל. אמר לו, לא, מעכשיו. הוא סיפר שהוא ישב, היה קשה לו מאוד, אבל הוא הדביק את עצמו עם דבק מגע על הכיסא, הוא אומר, ואחרי זה, עוד אשתו סייעה לו ללמוד. שאיש דרבנה אותו, לך ותלמד, לך. העולם עומד על התורה. ועל העבודה, זה עבודת התפילה. אין לנו היום קורבנות, אבל זה תפילה. כשבן אדם מתפלל, אז התפילה היא מעמידה את הבן אדם. בן אדם שהתפלל, מעומק הלב, מבקש מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן לו. ימלא משאלות ליבו לטובה. היה איזה אדם אחד, הבן של רב מאיר חדש. רב מאיר חדש היה בירושלים משגיח גדול, בישיבת חברון. יש לו כמה בנים, תלמידי חכמים בירושלים. בן אחד נסע פעם לארצות הברית. הגיע עכשיו לאיזה בית הכנסת, ואז הרב של הקהילה, הרב של בית הכנסת, אומר לו, יש לי סיפור מעניין. אומר לו, אתה יודע, יש פה בבית הכנסת איזה יהודי אחד, עשיר, שיש לו מפעל לייצור רהיטים. מפעל מאוד מצליח. והיהודי הזה כל יום מגיע לתפילת שחרית, מגיע מאוחר. פעם מגיע בברוך שאמר, פעם בקיבה סוס, פעם בישתבח, כל פעם מגיע בזמן אחר. ניגשתי אליו פעם אחת, לאותו יהודי. אמרתי לו, ככה במאור פנים, באמת, אתה כבר מתאמץ עם כל העיסוקים שלך. אתה מגיע לבית הכנסת, אתה יודע כמה אתה חשוב. כבר אתה מתאמץ, אולי תתאמץ עוד קצת. תגיע מוקדם יותר, תגיע בזמן. אותו יהודי אמר לו, העיקר שאני מגיע. מה זה משנה מתי? העיקר שאני מגיע. בזה נסתיימה השיחה. הוא אומר, אחרי תקופה מסוימת, מעשה שהיה בימינו, אחרי תקופה מסוימת, פרצה שריפה בבית החרושת שלו, וגמרה לו כמעט הכל. פגש אותו הרב, והיהודי בא לפניו ככה עם פנים נפולות. אומר לו הרב, אני יודע למה זה קרה לי. אומר לו, למה? אומר לו, כי אני מאחר לבית לתפילה. אומר לו, מה זה קשור? מה המידה כנגד מידה? מה מצאת? אומר לו, אתה יודע שכשהשריפה התחילה, אנחנו מיד הזעקנו מחבש, אנחנו תפסנו את השריפה בזמן. אבל עד שהם הגיעו, הם מחלו. זה לא העיקר להגיע, צריך להגיע בזמן. גם מחבש הגיע, אבל הגיע מאוחר. אני יודע למה זה קרה לי. זה על העבודה. העולם, האדם עומד על התפילה שלו. מה, אתה דואג על איזה משהו, יש לך משהו שמדאיג אותך? עוד דקה, תן בתפילה, תפילת 18, ככה, ושומע התפילה. תבקש, השם ייתן. אדם שמתפלל, אמרנו הרבה פעמים, אדם צריך להאמין. א', הקדוש ברוך הוא רוצה לתת. והקדוש ברוך הוא יכול לתת. ודבר שלישי, גם אתה יכול לפעול, גם אתה יכול לקבל. זה שלושה דברים שאדם צריך לחשוב עליהם. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת, הוא רוצה, והוא יכול לתת. והדבר השלישי, הדבר האחרון, גם אתה, שאתה חושב שאתה, מי אני, איזה מושב נקפשות, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלך, גם אתה יכול לפעול בתפילה שלך. זה על העבודה. והדבר האחרון, ובזה נסיים, על גמילות חסדים. העולם עומד על גמילות חסדים. תראו, פשוט. בן אדם, גם אם הוא אדם עשיר גדול, עשה סעודה, מחתן את הילד שלו, נו, שעה טובה. אם לא יבואו אנשים לסעודה, מה שווה? אז התזמורת לא שווה כלום. יש שם אוכל בשפע, אבל אנשים לא באו לשמח אותו. על גמילות חסדים, העולם אומר, העולם חסד ייבנה. על גמילות חסדים, הגמרא אומרת במסכת סוכה, גדולה גמילות חסדים יותר מהצדקה. למה? גמילות חסדים זה בין בגופו, בין בממונו. צדקה זה בממונו. גמילות חסדים זה בין גברים, בין נשים. גמילות חסדים זה בין לעניים, בין לעשירים. לכולם. גם לעשירים, כשאתה הולך ומשמח אותו, או שבעיתו זה בזמן של צער, גם גמילות חסדים. זה גמילות חסדים. העולם עומד על גמילות חסדים. אגב, זה דבר שחשוב לזכור. יותר ממה שהבעל הבית עושה עם העני, העני עושה עם בעל הבית. תדע שעם החסד שלך, יותר ממה שאתה עושה עם בעל הבית, עם העני, הוא עושה איתך. אחי סיפר לי, זה משהו ככה, ככה שיהיה. הוא היה בקיץ, קיץ שעבר, לפני שנתיים, היה בצפון, בראש פינה. לקראת הערב הוא רוצה לנסוע לצפת, אז לקח את הרכב,
הוא היה עם רכב, ונוסע לכיוון צפת. הגיע לצפת, הגיע ככה לכבישים ליד, בקיץ יש להם שם לפעמים הופעות, הופעות של כלי זמרים. וכשיש כלי זמרים, הכביש פקוק, הכניסה לעיר סגורה. בקיצור, בדרך לפני כן, עצר אותו איזה טרמפיסט. סימן לו, עצר לו, העלה אותו, נוסע, יאללה לצפת, יאללה בוא, סע, אני נוסע לצפת. הגיעו לשם, אין כניסה, יריחו סוגרת ומסוגרת, צפת סגורה. אומר לו הטרמפיסט הזה, לאחי, תראה, אני תושב העיר, יש לי תעודת תושב, בוא נתחלף. אתה תשב פה לידי, אני הנהג, אנחנו נגיע לשוטר, אני אגיד לו תעודת תושב, אני תושב העיר. הוא הטרמפיסט, אני לא מתקין את הלוחית של הרכב הזה, תן לי להיכנס. נסעו, הגיעו עד המחסום, מוציא לו תעודת תושב, אני תושב העיר, תן לי להיכנס לבית. עשו לי שערים ראשיכם, פתאום נתנו להם להיכנס. אומר, הגיע, לקח אותו עד איפה שהיה צריך. הגיעו. אומר, אני חשבתי, אני עוצר לבן אדם, אני עושה לו טובה, יאללה בוא תענה. הוא עשה לי טובה, אני הייתי ממשיך תקוע, הייתי חוזר בחזרה, לא הייתי... זה על גמילות חסדים. יותר ממה שאתה עושה, הוא עושה איתך. הוא הגיע, וגם נסיים בזה, הוא הגיע לבית הכנסת, לבית המדרש, יש שם בבית המדרש, קרוב לעיר העתיקה, בית המדרש של האדמו"ר מילנוב הקודם. האדמו"ר מילנוב הקודם, הוא ייסד את הבית מדרש הזה, הוא קנה את המקום, כשהוא היה בלצפת, היה מתפלל שם בבית המדרש. האדמו"ר מילנוב, היה צדיק גדול, היה ענב גדול גם. אני ראיתי אותו כמה חודשים לפני שהוא נפטר, במירון. היה יהודי מיוחד מאוד. הרב גרוסמן סיפר עליו, על האדמו"ר מילנוב הזה. זה אבא של האדמו"ר מילנוב, הנוכחי של היום. הוא סיפר שפעם אחת, האדמו"ר ישב בבית המדרש, יושב ולומד. נכנס לבית המדרש, איזה בן אדם קצת מעורער בנפשו, קצת הרבה, עם סכין, ורצה לדקור אותו. בא כבר, מוכן ומזומן, רק חסר את הברכה על השחיטה. כשהחסידים ראו אותו שמה, מיד קפצו עליו, התלבשו עליו, הזמינו משטרה, לקחו אותו, אין מה לעשות עם בן אדם כזה, שמו אותו בהסגר, בבית חולים לחולי רוח, חולי נפש. אחרי תקופה מסוימת, האדמו"ר קורא לאחד החסידים שלו, אומר לו, אתה מוכן לעשות מה שאני אגיד לך? אני צריך ללכת לאיזה מקום. אמר לו, כן, מה שהרב יגיד. קח אותי לאיזה סופרמרקט, לקח אותו לסופרמרקט, אומר האדמו"ר בכבודו ובעצמו. נכנס לסופר, קנה מכל טוב, ממש, שקיות, עוגות, שתייה. אומר לו, עכשיו תיקח אותי לבית חולים שמה. הלך לבית חולים, האדמו"ר, בא לאותו בן אדם, אומר, שעתיים, יושב, מדבר איתו. אבל למה זה רצה להרוג אותו? יושב, מדבר איתו, מפייס אותו, אל תדאג, עוד יום תשתחרר, תרגיש טוב, וזה. אומר ככה, מדי פעם האדמו"ר היה בא, הולך, קונה דברים, לא פעם אחת, קונה דברים, הולך. נוסע לאותו בית חולים, יושב עם אותו אדם, זה כמה גדולים חכמים. האם הגדלות שלהם, אבל הם היו יורדים לאנשים האלו, רופא נשאור אליהם, מכבש לעצמתם. זה המילות חסדים שהעולם עומד, יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא, שלושת הדברים האלו, תורה, עבודה, גמילות חסדים. ברוך ה' לעולם, אמן לה.